אתם נמצאים איתנו ברחוב דגל ראובן 34. לכאורה בניין תמים בשכונה פשוטה במרכז הארץ. אך בדקות הקרובות נגלה, אתם ואני ביחד, על תופעה מרתקת שנמצאת כאן, בבניין הזה. תופעה ששמה אברהם אייזדורפר. מאז שעזבת את השכונה, היה לי מאוד קשה להסתדר בלעדיך, אז הייתי צריך גם חבר חדש, אתה רואה אותו, הוא מסתכל עליך, ודוגרי, הוא לא תחליף לך, אבל בכל אופן יש לי חבר חדש. אברהם הוא הדוד הצעיר שלנו, וכשאנחנו היינו ילדות, היינו אוהבות ככה להשתולל עם אברהם, הוא היה מקפיץ אותנו, שם אותנו על הכף רגל שלו ומרים אותנו ככה גבוה גבוה, כמו שרק אברהם יודע. להרים אותך עד התקרה. הופלה, את יכולה לגעת בתקרה. לא, תגיעי, נראה אם את יכולה לגעת בתקרה. יום אחד כבר כנראה העליתי לו את הסייף, והוא החליט לעשות איתי הסכם. אתם יודעים, אני לא מהשתקנים הגדולים. ואברהם אמר לי, לישבע, 10 דקות את שותקת, את מקבלת שטר. היה לי מאוד קשה, אבל התאמצתי, ו10 דקות שתקתי. קיבלתי כמובן את השטר המיוחל, הוא הוציא אותו מהארנק, אבל אברהם לא מביא את השטר סתם כך. אברהם בן אדם מאוד יצירתי. לקח את השטר, שם ממנו אונייה, והביא לי את השטר.